העיקר שאתה מאושר. כתבה ריקי זקן. ולא חשוב אם אתה מירושלים או מתל אביב, העיקר שאתה חביב. ולא חשוב ממקסיקו או אקו, לונדון או נפאל, ולא חשוב בכלל למה ואיך כשאתה מחייך. ולא חשוב אם אתה מדבר עברית או סינית, אתה אומר והגוף שלך אומר יותר. ולא חשוב אם אתה גדל על הר, עיר, מדבר, כפר. העיקר שאתה מאושר.